אוקיי, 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 אוקיי. שלום לכולם, כאן אקסוליאן גיימינג. כן, כן, כן. בתחרות יצירה. כן. מה אנחנו... זה הדבר הכי טוב שהיית יכול להגיד, אה? בטח. זה תחרות בנייה. כולנו יודעים שאני הכי טוב ביצירה פה ציור בכללי, אז לשי מגיע המנצח, אבל אני רק אנסה. אני אשתדל לנסות. רק אנסה. אני לא יודע מי שופט כאן, אין לי מושג אם זה באמת יש שופטים כאן. אין לי מושג שום דבר. אנחנו שופטים ואנחנו פשוט לא הבנו איך עושים את זה. אנחנו שופטים את עצמנו? או שיש כאן שופטים כאילו שפשוט כל הזמן קורה בין המשחקים עוברים פה. כן, זה מה שנראה לי שקורה. טוב, בוא, יש לי לספר לך סוד. בוא כבר, בוא. בוא, שלינק לא ישמע אותנו. אני רואה אותך רק כאן באוויר, אוקיי, איך אתה? הוא נעלם. גם אתה אף באוויר. הנה אתה, חביבי, לא תסתכל למעלה. הלאגים האלה. אני עכשיו באתי למקום הקודם שלך שאתה מוקף פה באוויר. בוא נחזור, נגיד שלום ללינק. שלום. הוא נעלם שוב. יש פה ויקינג גם. פרוזן פיסט, יש פה, זה ויקינג. זה ויקינג. אתה פשוט באוויר, אני אעבור מתחתיך. אי אפשר. הוא רואה כל מה שמתחתיי. לא. עד עכשיו אני מאוד שותף, זה מגניב סוף סוף. אוקיי, יאללה, בוא. התחלנו. אוקיי, בוא נראה מה... אוקיי, בהצלחה, מה צריך לעשות? מה צריך ליצור? question mark, זה קל. מה לעשות? בינתיים יש סימן שאלה שמה. מה הבעיה לצייר סימן שאלה? לא, הנה, עכשיו זה מתחיל. אוקיי. שאלתי. אוקיי, רגע, אנחנו נחזור כשזה... אוקיי, זה יסתדר, אנחנו צריכים לעשות סופר הירו. אז זה יהיה קצת... אוקיי, פשוט בוא נגלה אחד לשני את איזה סופר הירו אנחנו יוצרים. אני נראה לי... לא יודע, אין לי מושג מה ליצור בכלל. אז אני סתם אעשה... באמת, מה אני אעשה? קשה. אני אעשה לא, בזה עיניים. אני אעשה לו עיני לייזר. לא. אני אעשה לו עיניים זוהרות ויפות. הוא הולך לאותו דמות מה שאני הולך? אין לי מושג מה אתה רוצה. אני הולך על בטמן. כזה סופר הירו. אני סתם עושה... אתה עושה בטמן. נו, גנבת את הכי קל, קסמק. אני יודע, היה לי גם בלק וול, כי עשיתי סימן שאלה. הסימן שאלה נעלם. מה הולך? יש. אתה תתחיל כמו כל אחד. לא, כאילו, יש לי עדיין את הבלק וול. דמת. אני עוד לא מתחיל, זה כל כך קשה. אוקיי. אז אני אעשה ספודרמן. אני אעשה ספודרמן כספודרמן. האמת שאני חושב שכאילו, אם היה לי את כל הצבעים, היה הרבה יותר קל לעשות את, כאילו, אתה יודע, את סופרמן. לא סופרמן, ספודרמן, ספיידרמן. אני יודע, אבל סופרמן היה הרבה יותר קל לעשות את זה. איך? פשוט עושה את הסימן של האייס של כל בן אדם. אבל מה? הכל נמחק לי, לא? הלאגים האלה. והייתי לקראת ציור. מה 40 שניות? 240 שניות. נו, זה הרבה. מה אתה דפוק? לא, די, הלאגים האלה, לא. די, תעזבו אותי. אוקיי. לא, אני פשוט לא יכול לבנות ככה, כל מה שאני בונה נמחק לי. איקסים כאלה מבלוקים. איקס מבלוק עם איקס, עוד איקס ככה. די, קוסמים.
הכל נבנה. לא ציירתי את בטמן גדול מספיק. סופר הירו, אני דה הירו. לא. אתה לא צריך שום גיבור. אתה צריך דוקטור, זה מה שאתה צריך. מה? כמה זמן נשאר? אין לי מושג, אבל אני הולך להיכשל, לא יצא לי שום ספיידרמן. אני גם עדיין להיכשל יותר. I draw סופרמן, ספודרמן. 201 פתאום מה זה היה לי כזה, פעם וזה היה מספר. מספיק קרוב בשבילי. כל כך גרוע. אנחנו לא יכולים לשחק יותר בשרת הזה, שי. פשוט עושה לאגים. או שפשוט הלאגים יפסיקו מתישהו, ואז אנחנו נחזור לשרת הזה. פשוט אי אפשר ככה. הופה, הופה, הופה. לא, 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 לא. טוב, איך ציירת את בטמן? אני צריך את בטמן. אמרת שאתה ציירת כבר. כן, אבל לא היה קטן מדי. אז תצייר, תשאיר את הקטן לא, אני פשוט עכשיו מגדיל אותו. לא, אמרתי תשאיר, באתי להגיד תשאיר את הקטן, ואז כאילו תעשה לידו עוד אחד גדול, כי יש לך הרבה שטח כאן. אחי, אני פשוט מצייר את ספודרמן, אני לא יודע אם הוא סופר הירו או שהוא סתם בוכה בגלל שדולן דק אומר לו you want a vice, ואז הוא עושה לו uncle's band, אתה יודע, זה די עצוב, אני בוכה. ששחף ראה את הסרט המצויר, הוא התחיל לבכות. לא, מה אתה מספר? טה ספודרמן כל כך קשה לציור. כמה רדסטון אני מבזבז כאן. בשבולס של רדסטון. לא, די, תפסיק לי בנות כל שנייה. כמה זמן יש לנו? 180 שנות לפני. מה? 180 שנות לפני. וואלה, לי זה מראה 211 שניות. די לי בנות. לא, זה נתקע בזמן הזה. אתה יודע למה אני שונא את התחרות הזאת? כי זה נבנה מחדש, כל פעם, נמאס לי. לא! די! עוד שנייה אני כזה לקראת סיום. לא, אתה לא תצליח. מה? מבאסים לי את הפנים. כנראה דווקא די מגניב, אני עכשיו נלך לעשות כבטמן. יש אורפה. אחי, הספודרמן שלי בוכה, אני יכול לעשות לו מים גם כשהוא יבכה באמת. די לי בנות! להתפרק, מה לי בנות? פאק! לא! נרס לך הכל, נכון? עשיתי נותן בני גדול, אז אני לא יכול לעשות את הגרניים. טוב, הוא נראה גם בסדר ככה שהוצאתי לו שורה שלמה מהראש. תעשה לו קרניים יפות. אוקיי, אני ממש כושל. מה זה? אני בוכה. בוא נעשה אותו גם בוכה. לא, אתה תחזיר אותו, אוקיי? Bad symbol. I destroyed the bad symbol. How could I? מה קרה כאן? אוקיי. הוא קצת בוכה פה. כל זמן. אני צריך לכתוב את זה ואז אני אקבל מלא נקודות, אבל אני לא יכול לכתוב. כמה זמן נשאר? אין לי מושג, זה מראה 150, אבל אני כבר לא סומך על זה. אל תסמוך על זה, אני פשוט אנסה להפוך את הכל מהר. אוקיי, זה קרה. לא!
יצא לי דווקא בטמן די טוב, יחסית. וואלה, לי יצא ספודרמן מעולה. למה אני פשוט... מאלף. אני אקח ראש של זו, של משהו, כן, של ווידל, ואשים אותו על... איך קוראים לזה? שכחתי סתם. דברים, ואני אשים את הראש שלו. ספודרמן. מדהים. למה אתה תמיד משתמש בווידר סקלטונס? שאלת שאלה, לא? התחלנו שלא? התחלנו מה? תעלה עכשיו אני לא שומע אותך. אוקיי. הופה, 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 הופה. לא, יש 120 שניות. לא, רגע, זה מספיק לי להרבה דברים, זה כאילו סיימתי כבר, למה אני בוכה שיש 120 שניות? אני יכול כאילו גם להספיק לעשות לעצמי בית קטן כאן. אוקיי, כן. מה אני צריך? מהר. להספיק. לא, מהר, תעבור. קראפטינג טייבל. S פו תעבור. די, להימחק לי קוסמק ספו תגידו לי שוב. אני אכתוב לכאן גם כמו 0 אז אני אוריד את שתי אלה איך ספו what the fuck is that language? די לי מחק. אני פשוט עובד על זה שעות. לא, פאק. ספודר, זה נראה קצת כמו Y אבל זה R בשבילי, מספיק טוב בשבילי. ספודר ומן יהיה לבד, עוד טוב, זה נמחק לי כל שנייה. ספודר וכאן מן. מה הספקת עוד לעשות, שי? הספקתי לעשות מיני בטמן מתאבניות. מה הספקת לעשות? נכון, צבעתי לטר בשחור ושמתי את הראש של ווידר. מיני בטמן. אחי, אני הולך לקבל כל כך הרבה נקודות על זה שרשמתי ספודרמן. לא, ספודרמן בישראלי, דווקא שלי זה ממש יפה. להפליא, יפה. לא, זה נמחק לי, די, להימחק. תקשיב, אני לא יכול למחוק משהו, אז זה כיף לך. למה אתה לא יכול למחוק דברים? זה חוזר? הופה, ספודרמן. והוא בוכה. גם אני בוכה, מה זה? אנחנו עושים עבודת צוות טובה כל כך. אני וספודרמן הזה, טלטלים בחזה. זה שוב נמחק לא, זה נשאר. אני לא מבין, כאילו, כשאני לא רוצה, אני הייתי מעדיף שזה היה נמחק. אתה תשמח, אתה תהיה גאה בי שתראה אותי עושה דברים כאלה. מה עשית? אני מת לראות עכשיו. בטמן, הוא יצא ממש יפה. באמת? הוא יצא באמת פה בטמן. כאילו חוץ מהבט סימבול, אבל בסדר, הייתי יכול לעשות כל כך הרבה. נראה. ספודרמן. ספודרמן. כן, אנחנו ירדנו לארבע אנשים. מה? אתה ירדת לאנשים, אני לא ירדתי לאנשים. אחי, אני רואה את הבטמן שלך, הוא ממש יפה. איך אתה רואה אותו? יש קצת לגים, אז אני פשוט עברתי לשלך.